כרמים, גם ענבים, גם זיתים, בין לבין הגשר הארוך ביותר בארץ היום. לא משתמשים בו כי אחד בהתאם לגישתו הפוליטית מבוא חורון, וזה אומר שאנחנו מעבר לקו הירוק במובלעת של הטרון. זה רכבות. הכפנים שמתחת לגשר של הרכבות ליד מודיעין. האוטו נעצר ליד הגשר כדי שנוכל לראות את עמק איילון. תראו, אנחנו לא רגילים לדברים כאלה בארץ. בסין, באירופה, במקומות אחרים זה בוודאי, אבל אצלנו בארץ ישראל הקטנה שלנו פרויקט כזה ומימדים. טוב, חבריה. עוד מנהרה ועוד מנהרה ועוד גשר, כל זה כדי לגרום למהלך הרכבת להיות רציף, לשיפוע מסוים ולהגיע לירושלים. בואו נסתכל למעלה ואנחנו עומדים ליד יסודות, אנחנו לא רואים את היסודות עוד 5 או 6 מטרים מתחתנו. אפשר לומר שהרכבת לירושלים, כיוון שאנחנו מדברים על השיטה הישראלית ולא הבריטית, אז הרכבת לירושלים תנוע מצד אחד, מירושלים לצד שני, וקילומטר ו300 מטרים זה האורך. הבתים שם, גגות הרעפים באדום, היישוב נוף איילון, יישוב דתי, ליד קיבוץ שעלבים. שם, מעבר לירוק, אנחנו יכולים לראות את כרמי יוסף. אנחנו בעמק איילון. זה של שמש בגבעון דום וירח בעמק איילון. זה של כרמים ואדמה פוריה מאוד. זה של קרבות, והמקום הוא מקום של קרבות. תל גזר זאת הבירה ההיסטורית של ארץ ישראל בתקופה המצרית והכנענית. קנדה, עד 1967 חבריה, לפני שאנחנו נכנסים, אני מבקש שתסתכלו על הדבר המקסים הזה. הדבר... תמונה נעלמה כי יש לנו מגדל דירות יוקרתי מדרום, מלון פלאס. די. בדיוק, הכי טוב. מאיפה אתם בארץ? חיפה. היה בעיתון? חיפה. סבתא שלו, לאה רושדית, הוא הנכד של איתמר בן אבי, שהוא מתאהב בה, הוא גם מברך. כן, לא היו אז. למה בונים לנו ארמון מרוקאי?
אני מגיע מהאזור של צור באחר, והמקום מחליף לפחות 3 פעמים. הרכבת הקלה של ירושלים. הרכבת הקלה של ירושלים היא דווקא רכבת כבדה.